כן, הלו? אהלן, מוישי! מה אתה קונה מזגן? אני כאן על ההליכון, דבר. מה שאתה עושה, שלא תאכל אותה, כן? אתה הולך להוציא פה עכשיו, לפי מה שאני מבין אותך כבר, אתה הולך לתכנן איזה 6,000-10,000 שקל להוציא. מה שאתה עושה, אתה דבר ראשון בודק לבד בבית. איזה חללים אתה מחליט למזג, כן? אתה רוצה את הסלון? אוקיי, הסלון, נבדוק, כמה מטר יש בסלון? אוקיי, יש לך, אתה מודד את זה, אתה בודק בלטות, 30 סנטימטר כל בלטה, כפול אחד, אורך כפול רוחב, יוצא לך בוא נגיד 30 מטר הסלון. בסדר, אז מה שאתה עושה, במזגנים זה לא כוח סוס, 1, 2, לעולם אתה לא תדע. שום מקום לא כתוב כוח סוס, כתוב BTU, British Term Unit. זה היחידות נפח של המזגן. זאת אומרת, כל 600 BTU הולך על מטר אחד רבוע בבית. 30 מטר בסלון, יש לך 30 כפול 600, 18,000 BTU, שזה, אם אתה מחלק את זה ב-8,500, שזה אחד כוח סוס, אתה מקבל 2.2 כוח סוס. זה יחסה לך את הסלון. אתה אומר לי שאתה צריך את זה במיוחד לחורף, אז כבר אני אומר לך על חברה חזקה, מיצובישי או פיג'וצו. כן, בקיץ כל המזגנים עושים אותה עבודה. בחורף אתה צריך משהו חזק, במיוחד אם אתה גר באזור הררי. כן, אז מה שקורה, בדקת את זה, יש לך ביד עכשיו שני נתונים בסיסיים, אתה יכול עכשיו ללכת ולשאול, יש בשוק דבר שנקרא אינברטר, יש מיני מרכזי עם הנמכת גבס, יש 3 פאזות, יש חד פאזי, יש מולטי אינברטר, יש המון דברים בשוק, אתה צריך לדעת את הדברים האלה לפני שאתה הולך להוציא כסף.